המשטרה הכבודה זה החלק השני בציטוט המפורסם ביותר של דוד בן גוריון למשטרת ישראל. הצבא הוא ביטחון המדינה, המשטרה כבודה. והוא ממשיך ואומר שהשוטר הוא הגילוי הראשון, המפמיד ביום יומי, כפר ובעיר של שלטון המדינה. וממשיך ומרחיב לגבי תפקידיה של המשטרה במדינת חוק, במדינה דמוקרטית. בסופו של דבר הוא אומר, וזה מאוד רלוונטי לנושא של הכנס, זה שהחוק בישראל לא גזרה הוא, אלא ביטוי לרצונו של העם, ואין דבר נעלה יותר מאשר לשרת את רצון העם, ומתבטא בחוקים שיוצר לעצמו באופן דמוקרטי. גם קצת לגבי הדמוקרטיה, גם קצת לגבי תפקידה של המשטרה. ואמרתי שזה הציטוט החשוב ביותר של דוד בן גוריון על המשטרה, כי זה הציטוט היחיד של דוד בן גוריון על המשטרה. כמו שאומרי לפני אמר, המשטרה לא מאוד עניינה את רשויות המדינה. איפה שכן עניינה, אנחנו תכף נדבר. אגב, המשטרה כבודה הוא גם שמו של הכנס הראשון, אני מקווה שאנחנו מתכוונים לערוך ב-26 במרץ השנה, שיעסוק בתוכנית המשטרה בשנות ה-50, בעשור הראשון, בקיום המדינה, וכמובן שכולם מוזמנים בחום, וגם אפשר להגיש הצעות אם מישהו רוצה. אז מה שאנחנו נדבר עליו זה על משטרה. משטרת ישראל זה תנועת החירות. וההרצאה הזאת, לא קורא לזה בדיוק מחקר, אתם תבינו למה, התחילה בדף הזה שלפניכם. כאשר אורי אמיתי שיושב כאן מאחורה ואני התגייסנו למשטרת ישראל לפני 8.5 שנים, הגענו למקום ששם שכן הארכיון של יחידת ההיסטוריה של המשטרה, שהייתה סגורה מזה כמה שנים, ואתם יכולים לתאר לעצמכם איך נראה ארכיון של יחידה שנסגרה ושגם עבר כמה פעמים מקום. אמרתי שלא תתארו, כן, לכולנו זה כואב כהיסטוריונים. והתחלנו לעשות שם סדר, ופתאום ראינו תיק שכתוב עליו מנחם בייגין, בית י' ג' י' נו, כמובן מאוד מאוד מסקרן. פתפתי את התיק, תיק דק מאוד עם שם מסמכים בערך, וזה הראשון שבהם. וזו הכותרת, הנדון פקודת מאסר נגד מר מנחם בייגין. תאריך המסמך 22.8.48, כלומר משטרת ישראל, לא משטרת המנדט. עוד סקרן אותו. המסמך הזה הוא לא פקודת המאסר, המסמך הזה הוא התכתבות בין קצין בשם קרמר, קצין התפקידים המיוחדים של מחוז חיפה, היה פעם מחוז כזה, ומה זה תפקידים מיוחדים, עוד מעט אני אסביר, אל מפקדו, ראש אגף החקירות במטה הארצי, הוא אומר שהוא קיבל הוראה לעצור את מנחם בגין, במידה והלה יגיע לשדה התעופה בחיפה וינסה לעזוב את הארץ. למה שבגין ינסה לעזוב את הארץ, זה דווקא מחיפה, ודווקא ב-22.8.48, לפני ברנדות, אמנם אחרי אלטלנה, בחודש אחרי אלטלנה, חודשיים, סליחה, שאלה טובה. והפסקה הבאה מאוד עניינה עוד. לא תמיד יוכלו אישי הצבא להתקשר דווקא עם הקצין, אשר באזורו הם עומדים לבצע פעולה, כי לפעמים הקצין לא מתאים לבצע או להשתתף בפעולה זו. כלומר, מה אומר קרמר? הוא אומר, תקשיבו, כאילו אותי באיזושהי משימה, וזו הייתה טעות. מזל שבגין לא בא, כי אם בגין היה מגיע, כנראה שלנו יכולים לעצור אותו, כי, כשאומרים בסעיף ג', המפקח המחוזי יקבע מהם אנשים שיש לשופם בפעולה כזו. המסמך הזה מאוד סקרן אותי, מטבע הדברים. אגב, היום הוא שמור בארכיון של מרכז מורשת בגין, יחד עם כל התיק הזה. והתחלתי קצת לחפור במסמכים, נראה לכם קצת מהממצאים שבדקתי וחקתי. אז ב-14 למאי 1948, בשעה 16:00, עם ההכרזה על הקמת מדינת ישראל, קמה גם משטרת ישראל. המשך ישיר של משטרת המנדט, כל החוקים, כל הנהלים, כל הפקודות המשיכו כסדרן. מרכז קיסר, המפקח הכללי הראשון, יש כאן הודעה מהעיתון המפורסם שפורסם באותו היום. משטרת ישראל לא קמה יש מאין. כן הייתה היערכות לפני כן במסגרת ועדת המצב, ועדת משנה ב' עסקה בתכנון המשטרה, וכאן יש פרק שעוסק בהקמת אגף החקירות, הצעה שמוגשת כבר בדצמבר 47 לדוד בן גוריון. ובואו נראה מה כוללת ההצעה. תפקידיו העיקריים של כל אגף של הענף הפוליטי יהיו פיקוח והשגת ידיעות על
מפלגות פוליטיות, תנועות וזרמים, פעולות מרי, דעת קהל, ויש עוד ועוד סעיפים. שימו לב, בגלוי, כשמציעים להקים משטרה במדינת ישראל עתידה לקום, מציעים להקים במסגרתה ענף פוליטי. והענף הפוליטי יצטרך לאסוף מידע על מפלגות פוליטיות. ולעקוב אחר דעת הקהל. היום זה נשמע לנו לא כל כך טבעי, לא כל כך מסתדר עם משטרה ודמוקרטיה, אבל הדבר הזה, מוגש לדעת מגורן, הדבר הזה שם. למה? האדון הנחמד הזה שלידכם, בובי לוסטיפט, מדבר עליו, כמו שאפשר לראות, קצין במשטרת המנדט. אז קודם כל, ההצעה הזו לא מפילה אף אחד מהכיסא, מאחר והיא המשך של המצב הקיים. משטרת ישראל קמה על חובותיה של משטרת המנדט, כפי שאומרי ציין. הבולשת הבריטית, CID, עוסקת במעקב אחר תנועות פוליטיות, שהמרכזית שבהם היא המפלגה הקומוניסטית הפלסטינאית, שער החירות וכן הלאה, אלה עדיין מחתרות שעוסקים עם עצמם. זה היבט אחד. היבט שני, האנשים שמגיעים למשטרת ישראל ומחוצה, אנשים שמגיעים לפקד עליה, אנשים שפועלים בתוכה, הם רובם יוצאי השי, שירות הידיעות, שגם הם עוסקים לא מעט במעקב אחר זרמים פורשים, נקרא לזה כך, זה בני תחרות פוליטיים לזרם המרכזי ביישוב. ויש גם המשכיות אישית, אותו אדון נחמד שיש לנו כאן, בובי לוסטיג, עולה מהונגריה, עולה בשנות ה-30, מתגייס כבלש למשטרת המנדט, עומד באחד המעגלים החיצוניים במבצע שבו מוצא יאיר שטרן את מותו, והוא קצין הבולשת היהודי הבכיר ביותר בתולדות משטרת המנדט. התפקיד שלו אחראי לפיקוח על הקומוניסטים. בנוסף, במקביל לכך שהוא איש משטרה, הוא גם איש שירות הידיעות. דבר לא מאוד נדיר בקשר שבין היישוב לבין מנגנוני ביטחון בריטים, יותר חריג במשטרה, כי לא היה פיקוח של הסוכנות על מגייסים למשטרה. לוסטיג הוא בדיוק הדוגמה לכך. מאחר ולוסטיג הוא קצין החקירות הבכיר ביותר שיש ביישוב, וכשאני אומר בכיר ביותר הוא עוזר מפקח מחוזי, ברגע שהיום היינו מקבילים אותה לפקד, סרן בצה"ל, בסדר? הוא קפטן, בגלל שהוא כל כך בכיר, ממנים אותו כשמחפשים אנשים שיתכננו את הקמת המשטרה לאחד מארבעת חברי הצוות. למעשה הוא איש המשטרה המקצועי היחיד שם, מלבדו יש שם מתייחס כסחרוב, סהר לימים המפכ"ל הראשון, יוסף נחמיאס לימים המפכ"ל השני, שניהם חסרי ידע וניסיון בעבודות משטרה, טוביה קזין שאומנם קצין משטרה ותיק אבל שלם, איש כספים, ולמעשה כל ההצעה הזאת של איך צריכה להיות בנוי המשטרה, מה צריכים להיות התפקידים שלה, בוודאי ובוודאי תפקידי אגף החקירות נכתבים על ידי בובי לוסטיג, ובגלל ניסיונו קבל פיצור מאוד מאוד קטן בפזן וממונה להיות ראש אגף החקירות הראשון של משטרת ישראל. ובואו נראה פקודה, אומנם משנת 50 אבל היא בתוקף החל מהקמת המדינה. הנדון אספות עם על הנושא במאבק של משטר חופשי בישראל של הציונים הכלליים. נא הבטיח, יש להבטיח נוכחותו של שוטר או סמל בכל האספות, בהן מחובתו יהיה להגיש דוח בשני העתקים, הדוח יכיל לתוכן הנאומים של כל נואם, מספר המשתתפים, שעת התקהלות האספה וגמירתה. עובדה שיוצאת לכל מפקדי ענפות, המרחבים במשטרת ישראל, שאומרת אם יש אספה פוליטית באזורכם, בחובתכם, לפקח עליו. ואפשר לראות אגב שהדבר הזה לא נסתר מעיני המפלגות. מסמך שנשלח על ידי ראש אגף החקירות נעמן סתיוי ב-1950 על מאמר שמתפרסם בעיתון הבוקר של הציונים הכלליים, שבו מדווח שהגיעו שני שוטרים לאספה בזיכרון יעקב ורשמו כל מילה שיצאה מפי המרצים. איך הציונים הכלליים יודעים שהיו להם שוטרים בקהל? בדיוק, ולכן מבקש ראש האגף להבין מדוע נשלחו שוטרים במדים לבצע את המשימה. אני חושב שזו גם תשובה, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. היה לי חשוב להראות את זה כדי שנבין שתנועת חירות היא לא היעד היחיד של משטרת ישראל, בכל האמור פיקוח על מפלגות, אבל היא היעד המרכזי.
כשאני בודק את התיקים, זו דוגמה לאחד התיקים האלה, ואפשר לראות, אגודה, תנועת חירות, רשום על התיק, אין כאן לשון סגי נאור. חירות, יש עליה את מספר רב יותר של תיקים, יש על הציונים הכלליים מעט, יש על הקומוניסטים, נעדרת משום מה מפלגת מפ"ם. ואני מניח שזה לא בגלל שלא עטבו אחריה, אלא בגלל שהייתה איזושהי חלוקת עבודה בין שירות הביטחון הכללי לבין משטרת ישראל. חלוקת עבודה גם שהיא לא ברורה בתקופה הזאת, כפי שאפשר לראות בעצם העיסוק של המשטרה בנושא. אז בואו נראה מה עושה המשטרה במאבק או בפעילות שלה אל מול תנועת החירות. אז קודם כל, המעברות או מחנות העולים. משטרת ישראל, את זה צריך להבין, היא הגורם השלטוני המרכזי ביותר והחשוב ביותר שבא במגע עם העולים במעברות. הרבה יותר מכל משרד ממשלתי. כי המעברות מטבען מחייבות עבודת משטרה. יש הרבה אנשים שחיים בתנאים של צפיפות, של דלות, מרקעים תרבותיים שונים, יש שם שוטרים מה לעשות. מעבר לכך, מטלות על המשטרה גם משימות לאומיות של חינוך, לימוד עברית, הקמת, היום אני קוראים לזה מועדוניות ומשחקיות, כן, הפעלת הילדים והנוער במעברות, ואפילו עבודות פיזיות של לשקם מעברות אחרי שהן קורסות בגשמים או בשלגים, במקרה של חורף 50-51, שאפילו פקודת מבצע מאוד מפורסמת, קורת גג, מדצמבר 1950, שבהם פונה המפקח הכללי אל השוטרים ואומר להם, תאמצו ידי מעברות לחודשי החורף כדי להציל אותם מפני מזג האוויר הקשה. במשטרת ישראל, זה דבר שגיליתי להפתעתי כחלק מהעבודה על ההרצאה הזאת, פרסמה מדי שבועיים דוח מקיף על כל המעברות בישראל. מה קורה בהן? פלילים, חברה, כלכלה, סדר ציבורי, הנושא שדיבר עליו אומרי של גנבות חקלאיות זה דבר שחוזר שם לאורך כל הדוחות, דבר שמאוד מאוד מטריד את התושבים ולכן גם את המשטרה, וגם פעילות פוליטית. והנה דוגמה אחת קטנה מאוד מדוח שפורסם בסוף אפריל 49. מדברים על כך שהעולים, שהמצב המורלי שלהם נמוך, נתונים להסתה באופן קל ביותר ביותר, גם אנשים מיוחדים אשר מנצלים את מצב אורות הירוד הזה, כגון קומוניסטים ומנצל שירות. ויש גם בדוחות נוספים פירוט, גם לפעמים ממש ציון שמו של בן אדם שמציג את עצמו כנציג של מפלגה אחת, אבל למעשה מציג של מפלגה אחרת וכן הלאה. כלומר, המערכת היחסים של המפלגות עם העולים מאוד מאוד מעניינת את המשטרה. הדבר השני והמרכזי שעושה המשטרה בהקשר של חירות, כמו שראינו, הוא מעקב ופיקוח על האספות. לכל אספה של התנועה הגיע שוטר ואזרחי, שרשם במילה דוח. דוקטור אופירה גרביס קובלסקי, שפרסמה את הספר "אם הנרדפים" לא מזמן, הודתה לנו בזמן עבודת הדוקטורט שלה על כך שמשטרת ישראל תיעדה את האספות של תנועת החירות יותר טוב מאשר תנועת החירות עצמה. היא לא ראתה את כל המסמכים, אבל זה באמת מאוד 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 מעניין לראות את המעקב. הנה כמה דוגמאות מאוד קטנות, קולנוע אוריון בירושלים, שהוא אולם הבית בירושלים של התנועה, כמה אנשים השתתפו, לא רואים שירות. טוב, אפשר לחוות את התאורה פה ב... אתה שואל שאלה מצוינת. ושימו לב, קטע מנאומו של בגין שמובא כאן, הנואם גם הדגיש שקיימת יד נעלמת שבולשת אחרי מתנגדיה ומי יודע מי משתתף בתקציבה. כלומר, זה מאוד יפה שבגין מדבר על זה שמישהו יושב בקהל ורושם את מה שהוא אומר, כשמישהו יושב בקהל ורושם את מה שהוא אומר. והנה דוגמה מאוד מאוד מעניינת, ותכף גם תבינו למה, על איזושהי אספה של תנועת חירות בשישי למאי 49. קודם כל, רקע כללי העולם היה מלא, הקהל אשכנזי ברובו, הרכבו החברתי, בני המעמד הבינוני. היום, דבר כזה היה מגיע לכותרות מאוד מהר, שנות ה-50, כל התייחסות משטרתית לאדם, בין אם זה חשוד, בין אם זה עד, בין אם זה קהל שנוכח, וקודם כל שהוא מתחיל אפיון הדתי. אשכנזי, צפון אפריקאי, תימני, רומני, מאוד מאוד מקובל.
והוא מדבר על מה, מה בגין אומר בהרצאתו, וכו' וכו' וכו', אבל יש פה גם דברים שהשוטר מכניס בעצמו. שימו לב, כל תוכנית קונסטרוקטיבית לא הועלתה על ידי המרצה לתיקון המצב, חוץ מהתנגדותו לסגירת השערים, אף לצפון אפריקאים עם סכיניהם. אני אהיה מאוד מאוד מופתע אם בגין אמר, תכניסו אותם עם הסכינים, כן. בכלל, הנושא של היחס של המשטרה לעולי צפון אפריקה הוא מדהים. הדימוי, כמו שהוא משתקף במסמכים המשפטיים, וספציפית לגבי עולי צפון אפריקה, לא רואים את זה לגבי בני עדות אחרות, הוא מאוד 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 בוטה, מאוד ברור, כולל משפט אלמותי, אחד הדוחות על המעברות, תחת הסעיף זנות, במעברה הזו הם עולים מצפון אפריקה ולכן הם זונות. מי שמתעניין בנושא במחקר, יש הרבה מה לעשות. אולי יום אחד, אולי יום אחד. בסוף נאומו, מר בגין הביא את אמונו, שעל אף הכל, ולמרות הכל, הדור הזה יזכה בשחרור כל הארץ, ועוד יהיה טוב. האם תנועת החירות יודעת שעוקבים אחריה? בוודאי שהיא יודעת. ואיך היא יודעת? כי יש שם שוטרים גם כן בשוליים. הנה, שימו לב, כי כאשר רוצים לערוך אספת עם, צריך לקבל אישור מהמשטרה. והנה המשטרה שולחת תשובה לתנועת החירות, שבה מאושרת בקשתם לערוך אספה ביום 11:59, ושימו לב מה כתוב למטה, זה המסמך, זה העתק של המסמך שנשלח לתנועת החירות. למטה מחוז תל אביב, תחנת הצפון, לשלוח שוטר על מנת להגיש דוח מפורט על העצרת הנ"ל. בגלוי על השולחן, שקיפות, בדיוק. זו זכות לתת שירות. יש מקומות שבהם כנראה המשטרה לא הודיעה שהיא עוקבת, ויש מקומות שבהם לא שוטרים הם אלה שעקבו. נושא שמאוד מאוד מעניין את המשטרה, ספציפית בתוך תנועת החירות, היחסים של תנועה עם הדרוזים. תנועת החירות, ממש מתחילתה, ב-48, התחילה לרקום קשרים לבני העדה הדרוזית, וכאן המשטרה מתחילה סוכנים, כלומר לא שוטרים, לא בן אדם שבתפקיד, אלא אדם שאזרח שמקבל שכר עבור המידע, מסיבות ברורות, אם אין לך שוטר דרוזי, אם יש שוטר דרוזי, כולם יודעים שהוא שוטר, ואם הוא לא דרוזי, כנראה שהוא יבלוט. הסיכום של הביקור, ומעניין לראות פה שני דברים. קודם כל, שלשם הדבריו של בגין, כאן פתחו היצירים ביריות, ושיסעו את גמר דברי הנואם, דבר שהביא את מר בגין להעיר, כנראה לא חסרה להם תחמושת, ובסופו של דבר הוכנסו האורחים לבית השייח, ושם נערכה סעודה בהקפדה מיוחדת על הכשרות וכבוד האורחים. כלומר, אין רק שהוא קטן מדי. לא אמנם הוא קדם את זה בדץ, הוא בית יוסף, אבל באמת אין פרט שהוא קטן מדי ושלא מעניין. ובהמשך יש גם סיכום. היום עכשיו ראינו את החומר הגולמי, הנה הסיכום המודיעיני. ושימו לב מה כותב אותו קצין מודיעין, מה הערכתו לגבי סיכויי הצלחתה של תנועת החירות בגיוס בני העדה הדרוזית לתמיכה בהם. אני חושב שבסופו של דבר הדרוזים הם מאוד מעשיים, הם סרים אינסטינקטיבית ולא שכלית, ולכן הם מהר מאוד התאכזבו מכך שאין רווח ואין תוצאה כלכלית לתמיכה בתנועה החירות. באמת, אמרו פוליטיקלי קורקט, כנראה לא תמיד דבר. דבר מוסף שעושים, עוקבים אחר הפרסומים. כל פרסום שמוציאה תנועת החירות לאור נשמר בארכיון המשטרתי. גם כאן עשינו איזושהי השוואה עם מכון ז'בוטינסקי. יש כמה כזאת שלנו יש ולהם אין. באמת, הכל, הכל, הכל נשמר, זו דוגמה מאוד מאוד שבחרתי. ודבר אחרון, מאחר וזמננו קצר, אני רוצה להתייחס לנושא הבא. המילה מהימנות חוזרת ונשנית בהתייחסות למשטרה בשנותיה הראשונות. זה נכון בכלל לגבי השירות הציבורי וכוחות הביטחון, אבל בפרט לגבי המשטרה. דוגמה, לאחר רצח ברנדוט, חודש לאחר הרצח, ישיבת ממשלה, ובה אומר חס רוזנבליט, שהבעיה במשטרה זה לא רק עניין של מהימנות לממשלה,
ועל כך עונה לו דוד בן גוריון, הכוח אינו מספיק, הם אינם מאומנים די, וחלק אינו מהימן. ועל מנת לדאוג לכך שהשוטרים יהיו מהימנים ונאמנים, היו שני מנגנונים. הראשון מנגנון של טיהור, כלומר את מי שכבר נכנס, שאנחנו לא סומכים עליו, אנחנו מוציאים, והשני, מיון. איך אנחנו נמנע מהאנשים שאנחנו לא רוצים להיכנס. אז הנה דוגמה ממכתב שנמצא בפיקוח אישי של שוטר, משלוש על המטה הארצי, אינני להודיע אחת, כשירותך במשטרת ישראל ייפסק מיד עם קבלת מכתב זה, וגם כאן שלא היו טעויות, סיבת הפיתורים אי כושר וחשד מבוסס לאי נאמנות. אפשר לשאול מה זה אי נאמנות, התיקים לא תמיד מאוד מאוד ברורים בעניין הזה. אני כן יכול להגיד לכם שעברתי על רשימה של שוטרים שנדונו, ורובם של אלה שהושארו בשירות, כתוב נותר לשעבר, משרת במשטרת היישובים. למה זה חשוב? כי כמעט כל הנותרים, אנשי משטרת ומתקדרים, הם אנשי הגנה. כמעט כולם, ישנם חריגים שלא. הפיקוח על הגיוס לנותרות היה בידי הסוכנות היהודית, מה שלא היה המשטרה. היו גם עוד סוגים של מכתבים, לדוגמה כאן, אני שמח להודיעך, כי אין בכוונת הממשלה או שר המשטרה להשתמש כלפיך בזכויות המיוחדות שהחוק מעניק להם, כלומר, אתה בסדר, תודה רבה לך. אגב, מדרגה מסוימת ומעלה, מי שחתום על המכתב הזה, זה שר המשטרה וכבודו בעצמו. ויש גם סוג שלישי, שאותי קצת הפתיע לגלות. הנני להודיעך, כי הממשלה מוכנה להסיר אותך בעתיד, בתנאי שתוכח את יושרך בעבודה אשר בנוגע אליו התעוררו ספקות בעבר. שנקרא בעברית שפה, ומאחר ואנחנו כאן עוסקים בענייני משפט, אז הנה הוראת שר המשטרה בעקבות בג"ץ סופר להחזיר לשירות 14 קצינים שעתרו כנגד פיטוריהם. ומה שמעניין, לא נעמיד בזה יותר מדי, שהסיבות לפיטורים והסיבות להחזרתם לשירות לא נדונות כמעט, בפסק הדין. מדובר פה האם היה בסמכותה של הוועדה לפטר, להדיח, כן, לא, אבל לא מדברים על למה, מה הבעיה, מה הפסול שמצאו באנשים האלה, ולכן, אם הם לא פסולים, מדוע אפשר להחזיר אותם לשירות. ונסיים בשני סיפורים אישיים לגבי הנושא של המיון. מה קורה כאשר מגיע אזרח ללשכת הגיוס ורוצה להתגייס למשטרת ישראל? מקווה שנצליח לשמוע, כי הפעולות לדעתי לא יעבדו פה. אז הראשון הוא לימים מצד שלום אחרון. אז זה לא יעבור. כן, השתקתי, אבל זה לא בגללי. אז אני אעשה לכם תרגום מגוף הספר. כאשר מגיע שוטר ללשכת גיוס, מה שואלים אותו? איזו שאלה? אסור לשאול למי אתה מצביע. דמוקרטיה. יש לך פנקס אדום? גם אסור. מה מדברים בבית? אז מה מדברים בבית? זה יפה, זה מתקרב. איזה עיתון אתה קורא? איזה עיתון אתה קורא? יפה מאוד. ולא כדי לוודא שהוא אכן קורא. לפעמים גם מגייסים את אלה שכותבים. אלא יש תשובה אחת שהיא נכונה. דבר. ואם התשובה שלך היא לא דבר, כנראה שאין דבר. אז שלמה חרון מספר שהוא קיבוצי ופלמחניק, ואומר, לא אמרתי עיתון של עבדות העבודה, אבל לא אמרתי עיתון של חירות, אמרתי דבר. ולעומתו, יוסף סווייד, שהוא איש לחי, אומר שאמרתי ידיעות אחרונות, הוא אומר שאמרתי אחרונות, הבנתי שעשיתי טעות, אמרתי אבל להורים שלי קוראים דבר. אז בסופו של דבר הוא גויס. ואם אני ארוץ את קדימה, כי בסופו של דבר יש לנו כאן עוד פסקים, וזה לגבי השוטרים שקבלים מכות, זה הפגנות השילומים בירושלים. אז בסופו של דבר עונה בובי לוסטיג באותו מסמך שפתחנו איתו, שהוא מסכים, ואכן צריך לפקח על האנשים אשר צריכים לטפל בעבריין או בחשוד המסוכן הזה. אני מניח שכשהוא כתב את המסמך, הוא לא העלה על דעתו את התמונה הזאת. בגין מבקר את ראש ממשלה במטה הארצי בשנת 1981. תודה רבה.